מיליון דולר. יפה. פרגנו. אוקיי. מה? מה? מה אתה רוצה? אני לוקח ערב דיירה לפגוש את תמונה. חשבתי שאת צריכה לדעת מזה. זהו? אתה מפגיש אותנו? גל. למה אתה נעלם? דריה חיכתה לך רק כל הלילה. לא ידעתי שהיא אצלי. דריה היא לפני כולם. גם לפני החברה שלך. לא ישנתי אצלה, ישנתי אצל טאטי. מה עשית אצל טאטי? היא חרדתית בטירוף. אז למה באת? טעות. זה הטעות? היי, די כבר עם זה! קיפינימט! תקשיב לי טוב, כמו שאני אמרתי, תוך שבועיים אין כאן נפש חיה. אשמח לראות את החוזה. אוי, יופי, מצוין. אז בוא נלך למקום שקט כדי שנוכל לזכור את כל הפרטים. לא שלח אפילו אס-אמס. את רוצה שאני אעזור לך לחפש אותו? יום אחד אנחנו קמים ואנחנו מגלים שהילד שלנו לא שלנו. את יודעת שהתערוכה שלך לא תהיה בקונצנזוס. אני לא זוכרת אפילו שיחה רצינית אחת שהייתה לנו. דווקא עכשיו יש לי כל כך הרבה דברים. דווקא עכשיו שיש לי כל כך הרבה דברים. דברים להגיד לך. אני יכולה להביא לנו שני צ'ייסרים של וודקה? מי את? אני רוצה שתחזור. אתן הברחתן לי עכשיו לקוחה, אתן יודעות את זה? כדאי שתתחילו להיפרד טוב טוב מהמקום הזה. צריך להמשיך. אני רוצה גט.